סליחה. אהלן, מה העניינים? אתה מתועד. בוקר טוב. מה? לא, רוצה פה? כן, יפה מאוד. אחלה. תודה רבה. אפילו להכיר לי את זה. ביי ביי. יאללה. אני מופיע פה? הוא הגיע בדיוק בזמן. אני לא לקחתי את השיער. שלום. אחלה. לא כזה רחוק, באמא. זהו, אז מעכשיו טוב, נשמע. נתנו כל הדרך. היא דואגת? כאילו... מה המצב? טוב, איזה מרגש! לעזור במשהו? אוי, לא נכון, אבל זה לא, זה... אלה חדשות, יש לי עוד אחת. יש לי... תפסתי את כל מי שלא נכנס בפנים, אהלן, מה העניינים, מה שלומכם? יש לי 4 עוקבים, תעשו לי סאבסקריב. וואו, יופי. מגז החלומות.
לא, ואני קושר לבנון שזה יהיה כמו רחפן. לא, תן למראה, תן לכזה. אני לא יודעת אם ראית? תראי את הכוסות. עשתה יפה. תראי בדיסקוס. תרתי משמע קוצץ. תרתי משמע קוצץ. אוי, בוא נעשה סלפי. בוא נעשה סלפי. רגע, צילמת? רגע, אבל אני מצלם, אי אפשר. אני בלי הכוח גם. אני כל האווירה. עומר, המטרה שלך זה לראות איך מזיזים את הארגזים והצמחים להוציא את השתייה מהמקרר הקטן. ראית נינוי? צמח לנו צ'ילר במטבח. חם פה. בלי היתושים. אתי, יודעים שאמא שלך תשב פה, כי אי אפשר לעבור פנימה. היא צריכה לשבת בכיסא הזה. אין בעיה, אין בעיה. אגב, ממה? המזגן. המזגן עליה בדיוק. הלאה. תשמעי, עוד שבועיים בזמן כזה אנחנו כנראה נהיה בדרך כלל. מעניין. שלום. שלום. איזה קשב, שלום. לכולנו יש שלום בבית. נכון, עומר? זה מה שחיפשת? חיפשת מישהי משפחתית, נכון? שחשוב להרמון למשפחה. ומאיפה באו המשפחה שלך? מטבריה? כן. גם פה, יש פה ככה חיבור מאוד מאוד מיוחד, ונדבר על זה עוד בהמשך. אז אני זורמת איתכם, אם זה קצת כבד, אם זה מה שתגידו לי, נתקדם ככה מהר לפרחים. בסוף גם הבאתי לכם קלפים למסרים, וזה כל מיני דברים פה. יאללה, בואו נמשיך. אז נומרולוגיה קבלית, יסודות המספרים, אנחנו בעצם נלמד את היסודות, את הבסיס של המספרים 1 עד 9, אוקיי? כל מספר בעצם שווה לתדר. את יכולה בעצם להכניס לחיים שלך, להגביר את התדר, תכף אני אראה לכם מה זה אומר, לפי המספרים שיש לך וללמד אותך גם איך. כמה מושגים חשובים, זה קצת כבד אז אני ככה אקליל את זה. כל נשמה בעצם, אנחנו קוראים הגוף הפיזי, אבל כל נשמה בעצם באה, לכל אחד יש פה את הייעוד שלו. כל אחת פה היא שונה, אנחנו גם נראות שונה. אנחנו גם באנו עם מפות אחרות, כל אחת עם מספרים אחרים, כלומר כל אחת באה לממש את הייעוד שלה ואת התפקיד שלה בעצם בעולם הזה. אז הגורל בעצם הוא לא ידוע מראש, את יכולה לשנות, יש לך בעצם אופציות. בחרת לבוא לפה, יכולת גם ללכת למקום אחר ולהבליט, אבל כולנו פה מבחירה, וכשאנחנו בוחרות, זה ככה החיים שלנו בעצם מתקדמים עם הבחירות שלנו, כלומר לא הכל זה גורל. את בוחרת לעצמך את החיים שלך, את התפקיד שלך, את מי שתתחתני איתו, איפה תלדי, זה לא הדברים האלה, בסדר? אז הכל צפוי והרשות נתונה לנו. אז שאלה, פיטרו אותי מהעבודה, זה טוב או רע? כמו שאמרתי, להיות כלילים, זורמים, כמו ילדים. אין מחשבים התאמה. איך מחשבים התאמה? את רוצה ככה להמתין עכשיו אני בלכת עם אורן. יאללה.
את מחברת, את עושה טבלה, אוקיי? עם הייעוד של שניכם, נגיד את ייעוד 1, את 9, והבן זוג נגיד ייעוד 1, 9 ועוד 1, 1, אוקיי? תשלמי לך אבל יש לך איך? מעניין מאוד. אין בעיה, אוקיי. אני אלמד אותך, תעשי את תרשמי ולא תחלק תשלמי בדריכה. לכתוב את השם. אז תשאיר בטלפון. את מחברת את הטבלה, יש שתי השמות שלך, נסח הכל. את יודעת מה? אחרי זה גם תבוא אליי. טבלה, מחברת ייעוד, מחברת שם ויום לידה. ואז יוצא לך 3 מספרים, מחברת אותם למספר 1, תגידי לי מה הצעה. תראי לך ביום טוב בבית, האקליפטוס החום. אחרי זה הבאתי לכם קלפים, קלפים, מסרים, מי שמסיימת. אפור, אפשר תכלת, אפשר לבן, אין פה באמת אפור. איזה אפור? כן, אבל אין אפור כל כך בבחים, אז יש תכלת, יש לבן. מי שמסיימת ורוצה לבוא אליי או למעלה שנעזור להם, נקשור לכם סרטים מוזמנות. מי שרוצה מסר ולשאול אותי שאלות, גם יכול לבוא אליי. ומי שרוצה קלפים למסרים, יש לכם פה על הכיסא והשולחנות, תהנו. חיים, וואי. שהכל עם המפה. חוץ מזה, בסדר? טוב, המינוי שלנו המהממת. מהרגע הראשון שהגעת, וואו! מהרגע הראשון שהגעת לחיינו, ידענו שאת ילדה מיוחדת. נולדת פגית, קילו 370, קטנה, שברירית, אבל לוחמת. צעד אחר צעד, יותר נכון, גרם ועוד גרם, יום אחר יום, גדלת והתחזקת. עברת את מסלול החיים, לימודים, צבא ולימודים אקדמיים, והפכת לאישה חזקה עצמאית. היית בעצמאית. יפה על ההקשבה, רותם. הפכת לאישה חזקה עצמאית, אמיצה ומלאת עוצמה, בקיצור, כל יכולה. היום את מוקפת משפחה וחברים, ואוטוטו מתחת לחופה. רואים את האישה היפה, חכמה, מיוחדת, שהפכת להיות, והלב שלנו מתמלא באושר ובגאווה. קחי איתך את האהבה, הערכים ודרך הארץ שאני ואבא ניסינו להקנות לך, ומאחלים לך ולעומר שתבנו בית מלא באהבה, חברות, כבוד, הקשבה, צחוק ושמחה. שתמיד תדעו להחזיק יד ביד, לא רק בדרך לנתב"ג, אלא גם ברגעים הקלים וברגעים המאתגרים. שתדעו להקשיב, לוותר, לפרגן ולבחור כל יום מחדש זו בזו. שתמשיכי להביא לחייכם את החיוך, הצחוק, הכוח והנחישות, האכפתיות והלב הגדול של כל כך מאפיינים אותך. שתבנו יחד חיים מלאים בבריאות, באושר, הגשמה ורגעים יפים. אוהבים אתכם מכל הלב, אמא ואבא.
וואי, לא לחצי הקלטה. יאללה. תעמדי. אני אסתכל עליה. לינוי אהובה, איזה כיף לחגוג איתך את הרגע המיוחד הזה. רגע לפני האירוע הגדול והפרק הכי מרגש בחיים. מאחלת לכם שהאהבה, החברות, הצחוק, הכבוד וההכלה ילוו אתכם תמיד. שתדעו ליהנות מהרגעים היפים ותתמכו אחד בשנייה ברגעים המאתגרים. תגשימו חלומות ותבנו בית מלא בשמחה ואהבה. מחכה ומצפה לחתונה בהתרגשות עצומה. אוהבת אתכם. יפה מאוד. גם אני שמעת זהו, להחזיר את הסלון? לגיסתנו האהובה. עוד רגע מגיע היום הגדול, ואת הופכת באופן רשמי לחלק מהמשפחה שלנו, למרות שמבחינתנו כבר מזמן נכנסת לנו ללב. אנחנו מאחלות לך להיכנס לפרק החדש הזה בחיים עם המון אהבה, שמחה והתרגשות, שתבנו יחד בית מלא בחברות אמיתית, בצחוק, בהקשבה ובפרגון, וברגעים קטנים שיהפכו לזיכרונות הכי יפים שלכם ביחד. שתמיד תדעו לבחור אחד בשנייה, גם בימים הקלים וגם באלה שקצת פחות, שתמשיכו לצמוח יחד, להגשים חלומות ולשמור על האהבה והחברות שמחברת ביניכם. ואנחנו זכינו בעוד אחות למשפחה, שמחות שאת זאתי שהולכת לצעוד איתו בדרך הזאתי, ומחכות כבר לכל החוויות, השמחות, הזיכרונות שעוד נעשה ביחד. אוהבות אותך מאוד ומאחלות לערב המרגש שלכם ביחד, שמח ובלתי נשכח, ובעיקר חיים שלמים של אהבה ואושר. אוהבות אותך. בהזדמנות הזאתי, עדה רוצה לתת לך מתנה, שתודה לך. אז בואי, שימי לה, אני אשמור לך את השם. למה לא? תפתחי, תעשימי לה, תעני. זה מסתירה? תראו לכולם. איזה יפה, וואו. מקסים מאוד. והתעודה של היהלומים. יש גם תעודה של היהלומים. בהצטיינות. יש תעודה. יואו, מעניין. סליחה, חלקתי מהאישיות. אולי מנצנצת עכשיו. הוציא את האגירה. אני רוצה לשים עכשיו. כן, כן. יש שם מברגה, זה קשה. זה מברגה? יהלום זה רק עם המברגה. וואי, ממש יפה. זה מעייף לשים, אבל את תוריד לי. שימי. זה משהו בלחן. כן, זה רגע, וואו, קשור.
אני גם אגיד לך אותי, או מאמא. וזה לא תוכנן כאילו? ממש יפה. כן, יש פה ניסיון. אין, הבן אדם אחר עכשיו. משדרת יוקרה. להתחיל לדבר באנגלית. כן, כן, ממש. לינוי, את זה לא לאבד מתחת לזה, בבקשה. צוחקת, אבל אני כשאני צריכה לנקות אותם, אני בטוח לכם שתיים שיורידו לי, גם אני לא יכולה להוריד את זה. ליאן. חץ קול. לחצת קול? קול. זהו. איפה יהיה חזק? כן. יפה מאוד. לא יודע, צריך עוד משהו? לא, בואו, זה תמונה כולה למסיות, זה שעתות. לא, תרימי לי כולה למתנה. זה היה לי וגם. אמא, כך, יש לך זה. אבל באה לתמונה. מה? מה לעשות? תחזיק. לא, עשינו רגע תמונת זה. סיבכתי אותך. מה? ידענו, באנו. מאי, קטי, תתחיל להצטרף. אנחנו נשב למטה, בואי. רגע, שנייה. מזל טוב. מזל טוב. חייב להגיד שזה תפס הרבה יותר. וואי. רגע, אני אשים מוזיקה. מוזיקה. מה? לשים להם ווליום? כל הכיף לכם, כל הכיף.
רגע, אני צריך לצלם את זה, תראו. בבקשה. תשאיר לי את זה לשתי דקות, אני צריך את זה לשתי דקות. מי לא לקח? מי לא לקח? מי לא לקח? את לא לקח. לקח? לקח. לקח. מי לא לקח? מי לא לקח? לקח? תודה רבה. היה כיף להיפגש. שבוע הבא אני מעביר סדנה, אתם מוזמנים. תודה רבה. תודה, כל הכבוד.